עכשיו שיש כזה מצב שהקדוש ברוך הוא סגר את העולם ואי אפשר לשבת בפרסיה, אי אפשר ללמוד, זה קצת מזכיר את מה שהיה פעם, שלא יכלו להתקבץ ולא יכלו ללמוד, אי אפשר להיות בבתי כנסיות, אי אפשר להיות בבתי מדרשות, קשה, וגם מה שעוברים מצד הפרנסה, שהרבה אנשים פרנסתם חוקה עכשיו, שלא יכולים להפעיל לעבודתם, וצר להם, זה כאב מאוד גדול על כל, על כל האחים שלנו, על כל עם ישראל מה שעובר, כולם. אנחנו חייבים לבקש מהשם ברוך הוא שיבינו עם ישראל למה השם ברוך הוא עשה את זה. כי אם אנחנו לא נבין מפני מה השם ברוך הוא עשה את זה, אז זה לא ייגמר. וגם אם זה נגמר, אז השם ברוך הוא יש לו חדשות. יש לו דברים שהוא יכול לעשות חדש. כשהקדוש ברוך הוא מכה בעולם, הוא מכה בשביל שיפסיקו העולם את הדרך שלהם, את הדעת שלהם, את המעשים שלהם, את המחשבות שלהם. צריכים להשתנות. כל הנבראים, אנחנו חייבים כולנו להשתנות. אם הגענו למצב הזה שאי אפשר צריך לטלטל בשביל ללמוד וללכת מכאן לכאן ואין הדעת מיושבת ולא יכולים לשבת בבית הכנסת, בבית המדרש וללמוד כי הכל סגור, אין, לא נוסעים, אסור להתקבץ, אסור יחד, יש בזה טרנד יהודי.